אתה קורא נפלא. צרה, סגול. שטותיות. צרה, סגול. שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. טוב, לקרוא בקול מילים עם צרה וסגול. ערב פתח את הברז, בן גרב גרב, גרי אכל גזר. דקל מצא דגל, הידד לדגל ישראל. ורד קפצה בחבל, זברה צוחקת. חרמון צייר הר, טבע ונהר. ילד שר, כלב רץ נובח, לב שמח. משי בא לבקר, נסלי התעורר. ספי בא מהר, נתן עצם לכלב, פרח לילד, צדף לעץ. קשת בשמי תחלת, רגב יבש באדמה. שמש במרום, תצא לשלום.